ערב טוב, חודש טוב, צופות וצופים יקרים, והערב כמדי יום ראשון, למרות שבשבוע הבא ואחר כך הוא יעדר לחופשה קצרה, נמצא איתנו כאן דוקטור גדי טאוב, אהלן דוקטור גדי טאוב. אהלן, לכבוד ולעונג. לכבוד ולעונג לי יותר. בכל זאת, תתייחס לדברים שאמרתי כאן, התחושה שלי שהדאגה לדמוקרטיה אינה... תראה, זה הצלחה, ההצלחה הגדולה שלהם, בגלל שיש להם את חומת השקר של העיתונות, הם הצליחו למכור את הדבר הזה בתור דאגה לדמוקרטיה, הרי זה ניסיון להציל את האוליגרכיה מפני הדמוקרטיה. זה מה שהם עושים. הם מנסים להציל שורת שלטון שאין בשום מדינה דמוקרטית. למה אין? כי זה לא דמוקרטי. ש15 שופטים... שלא נבחרו אפילו על ידי הציבור. שיש להם וטו על מינוי חבריהם שמייצגים דעת מיעוט, בעצם חמסו לעצמם את הריבונות. ואני אומר בכל מקום, כשאני אומר את זה, זה לא מטאפורה. הם לקחו את סמכות ההכרעה האחרונה שהיא ליבת הריבונות בכל דבר, כולל כתיבת החוקה, וזה נראה להם סביר. עכשיו, הבסיס של השקר הזה, המנגינה שמסביב לכל הנרטיב, זה שצריך בית משפט חזק, כי הוא בלם. כל הרשויות האחרות הן מאוחדות. אז שאתם, אבל תראו מה קרה רק בשנה האחרונה, מה נחשף, כמה בית משפט ישן עם האף באדמה על הפגסוסי, ועל פגיעה בזכויות חשודים, ועל, אתה יודע מה, אפילו על הזקנות שהביאו לחקירת משטרה. אבל אני רוצה להראות לך את האלגברה. הרעיון שבית המשפט הוא בלם ולא רשות, גורם לך לחשוב, אם הוא בלם, אז הוא צריך להיות חזק, אז כמה שיותר חזק יותר טוב, כי יבלום את כל הדברים האיומים האלה. מי שמבין מה זה הפרדת רשויות, מבין שהפרדת רשויות זה עיקרון שאומר שאסור שכל הכוח יתרכז במקום אחד. אצלנו, כל הכוח, כל הסמכות התרכזה במקום אחד. ומה שאתה אומר זה התוצאות. התוצאות זה השחתה, התוצאות זה רמיסת זכויות, התוצאות זה רמיסת מיעוטים. תפסיקו לספר לנו שמגינים זכויות המיעוטים. אנחנו מסתכלים עליהם, אני כל הזמן אומר, אם המערכת לפחות הייתה צחה וזקה, אני לא יודע מה, כמו מלאכים בחלום של מישהו, אז הייתי יכול להגיד, אוקיי, אבל הם לא משיתים על עצמם את אותן נורמות. העובדה שפה שרפו בעצם שר, ומנעו ממנו לשמש כשר, אגב, בכלל הנמען, אני כל הזמן מזכיר, בבית המשפט בבגץ, לא היה דרי, היה נתניהו, הם מסרו עליו עם ה... ועוד המציאו איתיו, לקחו מהמשפט האזרחי למשפט החוקתי את ההשתק השיפוטי, זה שערוריה. זה פשוט לגזול כל של העם. אבל אני לא מסכים איתך על זה שלו הם היו מלאכים. כי כל השיטה של בלמים ואיזונים אומרת... אין מלאכים. אין מלאכים. בכל מקום שיהיו בני אדם, אם תיתן להם יותר מדי כוח, זה יתחיל להיות משחית. ותראה איך הם יתמכרו לכוח. הרי הדבר הזה הוא מאבק על הכוח. הוא מאבק על השאלה. ואנחנו מגיעים עכשיו לאירוע. בוא נראה את הקטע על הנבצרות, ואז אני אתן לך חידוש ממש מרגעים אלו ממש. למה אנחנו יושבים במרחק של קורונה, תגיד לי? לא יודע, אני רוצה לשבת בכלל, אני רציתי לשבת קרוב. אני כל הזמן אומר להם, אני רוצה לשבת אינטימי. בוא נראה את הקטע על הנבצרות. תודה. קודם כל, נתניהו הרבה יותר קרוב להוצאה לנבצרות ממה שידוע. כלומר, היועצת המשפטית לממשלה קרובה להכריז על נבצרות של ראש הממשלה. קרובה להכריז על הוצאתו לנבצרות. תראה, גם בפרקליטות וגם בלשכת היועצת המשפטית לממשלה, בוחנים את הנושא של נבצרות של ראש הממשלה. וואלה. בוחנים את העניין אם אפשר להוציא אותו לנבצרות. שוקלים את זה. אתה היית בתור יועץ משפטי עכשיו שוקל להוציא אותו לנבצרות? לא עכשיו, מזמן כבר. נשפט כבר, איך הוא מעיז? עכשיו תקשיב, חן מענית, מפרסם ממש עכשיו בארץ, היועמ"ש התחל בדיונים על האפשרות לחייב את נתניהו. הדיונים במשרד המשפטים יחלו השבוע או בשבוע הבא. מקורות במשרד הבהירו כי האפשרות להוציא את נתניהו לנבצרות רחוקה בינתיים, וכי מדובר בהתייעצות בלבד. בעיניי זה כמו במסנדק ששמו לבמאי את המפיק ההוליוודי, את הראש של הסוס במיטה, זה הם שמו לו ראש של סוס במיטה, מה זה? אבל תראה איזה... אני לא מתרגש מזה, כי אני חושב שאם הם יעשו את זה, זה יהיה... לא, זה לצאת לרחובות. האקט האחרון שלהם. אבל הם לחלוטין לא מגינים לדמוקרטיה, הפוצ'יסטים האלה. הם אומרים לנו דמוקרטיה, הרי כל משפט נתניהו, כל מי שעוקב אחרי משפט נתניהו, ואתה קורא את חן מענית, אלה חבורת דוברי הפרקליטות, מוטי גילת, זה מדוברי הפרקליטות, רביב דרוקר, נדב אייל. כל המקלה האחידה הזאת, זה אותו מיליה חברתי של האליטה שעכשיו מאבדת את כוחה. ולנו הם קוראים קונספירטורים. ומאבדת את העשתונות. עכשיו, תראה, נכשל הפוטש. העמידו את נתניהו למשפט, כל מי שעוקב לא דרך העיתונות יודע שהתיקים האלה הם עשויים. גם אם הם לא קורסים, עדיין, מה שמתגלה, היום, נגיד השבוע עומד לעלות להעיד,
יואב תלם, ניצב, או תת ניצב יואב תלם, החוקר הבכיר ביותר בתיקים הללו. אני מציע לציבור לעקוב אחרי החקירה הנגדית של האיש הזה. מאוד. אבל מסתירים מאיתנו את החגירות הנגדיות בתקשורת המיינסטרים, אז אנשים לא יודעים, אבל הציבור הימני הבין שמדובר בניסיון פוטש וחזר אל הליכוד, אחרי שבשלוש מערכות... לא מדהים אותך הנבצרות, שהם אומרים את זה? מה אתה חושב, שזה רק מהיסטריה? אני חושב שהם לא מבינים את התמונה הגדולה. ולכן, אני אולי, אתה יודע, אולי אנחנו, מקצוענו היסטוריה, לא מסתכלים מספיק מקרוב, אבל כשאתה מסתכל מרחוק, אתה אומר, אלה צעדי ייאוש של אליטה שלא מבינה שאובדן האמון יחתוך את הגזע מתוכה. אתה זוכר שישבנו ב-103 FM, כן. ואמרנו, ודיברנו אז על שי ניצן, כן. ואמרנו, הוא לא מבין שכשלוקח את הטלפונים של עוזרי ראש הממשלה, הוא חותר תחת האמון. ואני לא זוכר מי זה היה שאמרנו, אבל מה הוא צריך אמון? יש לו כוח, הוא מצפצף על האמון שלכם. הנה, אני לוקח ואני יכול. מה קרה עם האמון הזה? תראה איך עובדת דמוקרטיה. תסתכל, כלים שלובים. שי ניצן הוריד את האמון בפרקליטות. מה עלה בתוך הפריימריז של הליכוד? כל מי שרוצה להעיף את שי ניצן. כאילו, שנים דיברנו על זה, זה לא עלה. עכשיו אני רוצה לראות לך אדם חכם שאמר השבוע משהו. תראו לי את הדבר הבא על, על, על איך עובדת מדינת ישראל. בבקשה. יש בעצם כרגע בשמאל ובכל השיח הזה, יש שתי שכבות. המניפולטורים והאידיוטים. כל העיתונות מלאה בשקרים, אני כל היום כמו זבובים, אני בטוויטר מחלק עובדות לחבורת המניפולטורים או האידיוטים, לא תמיד אפשר להבדיל ביניהם. אלה זעקות השבר של אליטה מפונקת, מתנסית, מנוונת וטיפשית, אלה פרפורי הגסיסה שלה כשהיא מאבדת את שלטונה. זה, אני מסכים איתו. אתה מסכים עם המחור. הקטע הזה מתחיל לרדוף אותי, אני אתחיל לראות אותו בלילות, וזה, אני חייב להגיד, זה אני ואורי מסגב, בערוץ הכנסת, שבה כל אחד צריך לשתוק 90 שניות ולסבול את השני, ובדרך כלל זה באווירה מאוד טובה. אני פשוט חטפתי את הקריזה מחומת השקר, ואני רוצה להגיד על זה מילה, כי אני חושב שאנשי מפתח בזה, זה אנשי המקצוע שלי. תראה, האנשים שמדקלמים את הטוקינג פוינטס, הם רובם, ממה שקראתי, בוא, אני לא אחזור על המילים הקשות, הם רובם לא מאלה שמבינים. הם לומדים את מה עונים לכל דבר, אתה יודע, בן כספית, אתה מתווכח, אתה אומר, אבל איחוד אירופה, כל הם מלמדים אותם איזה תשובה להרכיב על איזה שאלה. אבל למעלה למעלה נמצאים האנשים שאמורים לדעת, וכשברק מדינה, רקטור לשעבר של האוניברסיטה שלי, כותב בעצם לכל הסגל, לרשימת הדיבור של האקדמיה, שכל האקדמיה צריכה לצאת נגד הרפורמות האלה, כאילו זה מובן מאליו שכולנו אמורים להיות נגד הרפורמה, נגד הדמוקרטיזציה. מי יכול לצאת נגד זה? של יריב לוין, או אני, אתה יודע, אני מתווכח כל היום בטוויטר עם יניב רוזנאי. מחר הוא יהיה כאן מול רפי ביטון. או קרמניצר, או כל האנשים האלה שהם פרופסורים באוניברסיטה, ואני אומר, רבק, אתם את הדבר הבסיסי הרי לא אומרים לאנשים שאתם מתווכחים איתו, שהסידור הזה שיש עכשיו כאן הוא אנטי-דמוקרטי, שאתם תומכים בכוח בלתי מוגבל לשופטים שדרכו מושלת האליטה, ואתם בונים מעל זה את הבלוף הענק הזה, שאתם נלחמים על הדמוקרטיה, אז או שהמושגים שלכם יתעוותו ללא הכר, או שאתם עושים מעשה נבלה במצח נחושה. אחת או שלישית, אולי אתם לא יודעים כלום. לא, הם יודעים. הם יודעים טוב מאוד מה הם עושים, וזה חלק מהקרב האמיתי על ההגמוניה במדינת ישראל. אבל הם נותנים את הסמכות למה שנדב אייל אחר כך מדקלם. אבל זה נוח להם, בגלל שבתפיסה שלהם, אתה יודע, אני לא אכנס לך לוויכוח הישן שלנו, הם בסופו של דבר כולם צאצאיו של אותו יווני. כלומר, במחשבה הם כאילו הם ידברו איתך על דמוקרטיה, אבל שים לב בערך מה הם עושים. הם עושים מעשה מגונה בזכויות המיעוט, כי הם כל הזמן מדברים על זכויות המיעוט, אבל ברגע שצץ בפניהם, זה מה שאני אמרתי על השנה, מול העיניים שלהם, אירועים, נכון, גם אם הם קשורים לנתניהו, אבל אגב, גם בתיק הטלגראס ובמקומות אחרים, לא שמעת אותם, הם מצופפים שורות. אנחנו מגלים, שנים אמרו עלינו, אתם קונספירטורים, שמענו דיפ סטייט, ודיפ סטייט, זה היה המצאה שלנו מ-2017, כי זה דיפ סטייט עם ריח של ארינג, וזה, אבל זה מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים שהשבק, תשים לב, ערב נפילת ממשלת נתניהו וגנץ, הם הזהירו, שהיית הפגנות, הם הזהירו נגד מצביע הימין, נדב ארגמן. אחרי שקמה ממשלת בנט, הזהירו עוד פעם נגד המחאה, ואני חושב שהמחאה שלנו הייתה חלבית. מה קראנו לבנט? נוכל? הוא נוכל, אתה נוכל בנט. אבל פה אתם מאיימים במלחמת אזרחים, בוא נה, רמטכ"ל שעבר קורא לסירוב פקודה. אבל, אבל, עם זאת, אני חושב שהימין
ראה את האכיפה הבררנית, את הסטנדרטים הכפולים, ועכשיו הרבה פחות מתבלבל. ותסתכל איזה שגיאות אלמנטריות הם עושים. אתם עכשיו הלכתם על הראש של דרעי? תגידו, אנחנו היינו צריכים הוכחה יותר מגוחכת מזה שהאליטה האשכנזית מרחביה, גרסת הפתקים של ישראל השנייה. אבישי בן חיים, אתם הייתם יכולים לשים פוסט לשם. נהדים נערכים בישראל השנייה, ישראל השנייה. היא תמיד הייתה משולבת. הן מגיעות. עכשיו אני אראה לך משהו אחר. משהו שקשור בעצם בציונות עצמה, כתבה של גלעד צביק, לא, אדבון, כתבה על הפקולטה למשפטים. בוא נראה את זה בבקשה. וואלה. אז הפקולטה למשפטים היוקרתית של האוניברסיטה העברית כמרקחה. שמרצים מחלקו פליירים זה מביא. זה אולי מעיד על המצב. אתם מחלקים פליירים? כן, אתם מחלקים פליירים. זה לא א', זה להראות לסטודנטים שלנו דוגמה של מחויבות אזרחית. כן. דבר ראשון. דבר שני, אנחנו בצוק העיתים, זה לא איזשהו משהו שהוא... והאמירה ברורה בפליירים האלה. האמירה ברורה בפליירים האלה. מה מלמדים עכשיו? תורת לוין או תורת ברק? אני חושב שרוב המרצים זה תורת ברק. אי אפשר להגיד, הרוב יצביע על זה ורוב... זה לא נכון, זה לא סביר שנגיד כל פעם הרוב יצביע. אז למה להצביע? אם הרוב לא משנה, אם אצלכם באוניברסיטה, סליחה, המרצה אומר למפגין, אני אדאג שלא תקבל מלגה. זה האוניברסיטה? אבל תשים לב לרמה המגוחכת של הטיעונים. אתם מתחילים מלהגיד לנו שדמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב, ואתם גומרים בזה שזה מצדיק את עריצות המיעוט. איזה סוג של לוגיקה עומד מאחורי הדבר הזה? עכשיו, כל הטיעון, דמוקרטיה זה לא שלטון הרוב, הוא כולו דמגוגיה. דמוקרטיה היא ריבונות האזרחים. אלה שמדברים על זה שדמוקרטיה זה לא שלטון הרוב, הם אלה שמדברים על זה שבית המשפט הוא רק בלם. הם בעצם רוצים מכונית שנוסעת רק על בלמים. אין לה בכלל גלגלים. הבלמים עלינו, לא עליהם. ברור. כשאתה עושה התנתקות, אין בלמים. כי למה? כי אלה שאומרים שדמוקרטיה היא לא רק שלטון הרוב, בעצם רוצים דמוקרטיה שלא תתחשב ברצון הרוב. אז הנה, אני לא דמוקרטיה. אתה רואה מה הוא כותב? הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית שבה למדתי עד לפני שהפכה למעוז תעמולני מקיימת. תעמולני. מקיימת בשני יום עיון על תוכנית לוין. כל המשתתפים חתמו על עצומה נגד תוכנית לוין, חופש אקדמי. עכשיו זה מחבא אותי למשהו אחר שמאוד מרגיז אותי. אבל אתה יודע, אני יודעים, אף אחד לא פנה אליי, אף אחד לא ביקש ממני לבוא ליום הזה. אין, תהיה רק דעה אחת, והדעה שלנו היא לא לגיטימית. אני רוצה להגיד לך דבר עוד יותר חמור. משרדי עורכי דין הגדולים בישראל, כלומר אלה שמופיעים בפני אותם שופטים, הם החתימו את כל המשפטנים אצלהם על עצומה נגד התוכנית של לוין. עכשיו אני אומר לך, אני מכיר עורכי דין במשרדים האלה, משרדי ענק שמתנגדים, הם לא יכולים להגיד לו. זה ממש אונס תודעתי, אסור להגיד, הדבר הזה שאתה מכריח אנשים, שאתה מחתים אותם, וחוץ מזה, איזה בדיחה הזאת. הרי אתם מופיעים בפני השופטים הללו, אתם הרי מפרקסים אותם והם מפרקסים אתכם. אבל תראה... מי מאמין לכם בכלל? אבל תראה את האירוע. אגב, והגיע הזמן שהכנסת תבדוק את כל תיקי הכינוסים וגישורים, וכל הדברים האלה עם המשרדים האלו. תראה איזה מצב אירוני. אנחנו משחקים מול שער ריק אינטלקטואלית. הטיעונים שלהם, הטיעונים של החבר'ה האלה... אבל הם הביאו אתמול טענה 130 אלף איש. לא, תשמע. קודם כל היו 500 מיליון, זה טעות. זה נכון. אני ספרתי. שני, תזכור, בשמאל תמיד סופרים גפיים לא ראשים, זה תמיד יוצא להם מספרים כאלה. בשלישית, תראה מה כותבים בעיתונים, איזה דברים עוברים בתור טיעון. אתה קראת את המאמר של יצחק זמיר לאחרונה, נהיה ציפור שיר, כן. מנפק 3 מאמרים בשבוע. המציא תיאוריה שאומרת שבישראל יש שיטת שלטון מיוחדת, קוראים לה דמוקרטיה קואליציונית. הוא לא צריך להסביר, אין מושג כזה, אין מושג כזה בשום מקום בתורת המשטרים. זה מה שבוטינסקי אמר על זה. מה הוא אמר שמה? מה? הוא אמר בעניין ההסתדרות, יש לו את המאמר המפורסם ביידיש, הוא כתב אותו. יו ברקן, כן, לשבור. עכשיו אסור להיכנע מול הדבר הזה, כי אנחנו רואים, אבל כן, סליחה שקטעתי אותך. התיאוריה שלו אמרה שבשיטת המשטר הישראלית, משום מה זה בניגוד לדמוקרטיה פרלמנטרית, הממשלה שולטת בכנסת, אנחנו שומעים את זה עכשיו כל הזמן. ויתרה מזאת, הוא אמר, ראש הממשלה שולט בממשלה. בקיצור, לפי זמיר, יש לנו שלטון יחיד, לא דמוקרטיה. ביבי, לבד, מלוכה. עכשיו תגיד לי, אתם הרגע ראיתם שעידית סילמן הצליחה להפיל ממשלה. על מה אתם מדברים? מה שמבאסתי זה שהם כל כך מזלזלים בנו, שהם מביאים לנו טיעונים של גן ילדים. אבל בוא, אין לנו זמן לסיים, רק לראות אותה שרה. אני רציתי קצת להשאיר לך קצת אחינועם ניני. הו הו הו.
כאלה, לא ראית אותה בדבור. It isn't over till the fat lady sings. כן, הנה, בואו נראה בכל זאת, לכבודו של טאקר קרלסון, שאנחנו מחכים, אולי אנחנו גם כן מושפעים ממנו, טאקר קרלסון על אחינועם ניני, בואו נראה. Time to check in with our lizard overlords in Davos, Switzerland. What are they up to? Well, this. טוב, האמת שהוא גם צוחק אחר כך טאקר, הוא נפל מצחוק, זה כאילו, וכל הדבוס הזה, זה גם כן חסכת חרטה. טוב, גדי, זהו, אני נפרד ממך לשלושה שבועות, כאילו, מעכשיו עוד שלושה שבועות תיפגש, נראה אותך לקראת קצה פברואר. אני אדווח לך מהנחר. אדווח לי מהנחר. תודה רבה שבאת לאולפננו, לא קל בעיניי, מעריך את זה. זהו, עד כאן.